יש לי מישהי. ואני רוצה לספר לכם עליה כי היא משהו מיוחד בעיניי. היא יודעת לגעת בדברים החשובים באמת. היא חכמה, והיא ישרה, והיא יודעת מה טוב ומה נכון, והיא שם בשבילי. תכלס, גם די נמאס לי מאלו שהולכים וחוזרים רק כשהם צריכים ממני משהו. אני רוצה מישהו שיתייחס אליי, שיהיה לו חשוב מה אני רוצה, מה אני צריכה, מה אני מרגישה. והיא כזאת. שוויון וזכויות אדם והסדר מדיני וחופש דת. זאת הסיבה שהחלטתי לצאת מהארון. אני עם זהבה גלאון. אני במרץ.